קודם כל תודה על כך שבזכותכם קיבלתי קשת רחבה של משפחות ואפילו פה ושם כבר על ידי השאלות גם תגובות שאתם קלטתם בבית הדור השרון. אני ירושלמי, אני לא ממהר לשום מקום. אני לא ממהר לשום מקום בעוד הקשר אחר. דניאלה בדברי פתיחה אמרה שהדור הראשון קורא איתו משהו, הולך וכך הלאה. לי גם כן קרה מקרה כזה, ואני שמח שיש בכל זאת נציגי הדור הראשון. היה לי מקרה כזה שבאחת הזדמנויות הייתה, סדר היום הייתה שאלה שמשום שהדור הזה, של הדור הראשון, הולך והולך מאיתנו, כפי שנאמר, והוא בכם אדם אחד, והם בפתוס, אני יושב על ידו, מצביע אליי ואומר, תסתכלו על אהרון וייס, הדור הזה הולך מאיתנו, אנחנו צריכים למהר לסוף עדויות וכך הלאה. חיכיתי בסבלנות עד שהוא גמר, וקמתי ואמרתי לו שאני לא ממהר לשום מקום. ככה שאני מציע לחברינו כאן מהדור הראשון, אנחנו לא ממהרים. אבל השאלה היא, מה אנחנו עוד צריכים להספיק כדי להתמודד עם השאלות שעלו כאן. זה הערה כללית. מה הייתה מערכת היחסים בין אותן המסגרות משטרתיות אידיאולוגיות, כי זה צריך את האלמנט הזה להוסיף, בין למשל מערכת הכלכלית, בין אלה שהפעילו את מחנות העבודה אצלנו, בדרהוביץ' ובורסלב ובשטחים אחרים. מה הייתה מערכת היחסים ביניהם? אני יכול לומר רק באופן כללי בסיסי, ואולי אפילו באופן קצת שטחי. כל המסגרות המשטרתיות ששלטו בנושא היהודי וביהודים, למה לנו לדבר על נושא יהודי, שלטו בקרובים שלנו, באותם מחנות העבודה, הם שלטו בכוח אדם. והיזמים הכלכליים שהגיעו לאזורים האלה היו זקוקים כדי להפעיל את המפעלים שלהם לכוח עבודה הזה, והיו הסכמים בין שתי מסגרות אלה, אנשי הגסטאפו וקריפו ואחר ושוץ פוליצאי וקולה וזיכרייטסדינסט, כל אלה ידעו לספק כוח עבודה יהודי למסגרות כלכליות ולקבל תמורת זה, לקבל זה כסף. היו הסכמים כמה הם מקבלים על כל פועל יהודי שהם מספקים למערכות הכלכליות האלה. ולכן העניין הזה לא רק מצטמצם לעשות סדר בתוך המסגרת המשטרתית שיש במחלקות שונות, אלא בין מערכות שונות בינם לבין. ופה לסיפור הזה נכנס גם ורמאכט. לצבא הגרמני יש אינטרסים כלכליים. הוא צריך לנהל מלחמה, הוא צריך נפט. את הנפט הזה מספקים מפעלים שמופעלים באזורים שלנו. הם מעוניינים בקיומם של מחנות האלה ככוח עבודה, בשעה שהמסגרות משטרתיות אידיאולוגיות מעוניינים בדבר אחר. כאילו יש כאן, מה, הם לא מעוניינים בניצחונו של הצבא? אצלם האלמנט האידיאולוגי היה מרכזי. אצל ורמאכט גם כן לא מאהבת ישראל, אלא מתוך שיקול כלכלי פרקטי שהיו מעוניינים שהמפעלים האלה יספקו להם דלק, היו מעוניינים בקיומם של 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 מחנות עבודה שפועלים לכיוון הזה. והיזמים הכלכליים מעוניינים לעשות כסף. בואו נדבר בדורג במושגים ממשיים וכך הלאה. לעתים אם כן, יזמים, בייץ ואחרים מסוגם היו משתמשים בנימוק הזה
בנימוק הזה של תועלת שהיהודים מביאים למשק הגרמני, כדי לשכנע את המסגרות משטרתיות אידיאולוגיות שאותם יותר עניין של הפתרון של השאלה היהודית, אמרו, אבל אתם פוגעים באינטרס של גרמניה, תשאירו אותם, אנחנו עוד צריכים, אחר כך אתם תטפלו בהם. ומנהלי מחנות עבודה השתמשו מול גסטאפו, מול מסגרות אחרות, בנימוק הזה, חבר'ה, אל תיקחו לנו את כוח עבודה, משום שזה פוגע, תודה, זה פוגע במאמץ המלחמתי של הרייך. לכן המערכת היחסים מאוד מורכבת, אבל ברמה זו או אחרת, בסופו של דבר, כולם, אני אומר את זה דבר בזהירות רבה, כי יש יוצאים מן הכלל, כל המערכות האלה, בסופו של דבר, טיפלו בפתרון סופי של הבעיה היהודית. כי בסופו של דבר, זה נכון שבמחנות העבודה, אני מדבר על בוריסלב, מספר כמה מאות יהודים החזיקו מעמד שם, החזיקו מעמד שם עד לאמצע 44. באפריל נשלח משלוח רציני ממחנות עבודה מבוריסלב לפלאשוב. אתם יודעים שקבוצה אחרונה מבין עובדי כפייה באזור שלנו שולחה לאושוויץ ביולי 44, כשאנחנו שוחררנו כבר באוגוסט. כבר שמענו את האדמה רעדה משום שהחזית התקרבה. זאת אומרת, בואו נראה את המערכת היחסים בין כולם, מה כל אחד תרם, מה היו הניגודים ביניהם שאנחנו ניסינו לנצל אותם, לתמרן ביניהם כדי להציל את חיינו, אבל בואו נראה גם את התמונה הכללית. המשטרה האוקראינית, היו גם למשטרה האוקראינית, הייתי אומר, מחלקות שונות או אפיונים שונים. המחלקה האוקראינית, המשטרה האוקראינית קמה ביום הראשון של הכיבוש. בצורה פרימיטיבית, לא מאורגנת, התחילו להסתובב ברחובות צעירים אוקראינים אפילו בלבוש אזרחי, אלא עם, איך זה נקרא, אופסקה בפולנית, עם הסרט, סיניו ז'ולטי, נו, זה כחול. ירוק צהוב. ירוק או כחול? כחול צהוב. כחול, כן, סיניו ז'ולטי. כחול התחילו עם רובים שגירדו באיזשהו מקום. לאט לאט הם מתמזדים, הגרמנים ממזדים אותם. ב-39, אני מדבר כבר על יולי, מיולי 41 עד הסוף. כשהרוסים נסוגו, מראשית הכיבוש, אז נוצרת כבר משטרה אוקראינית יותר ממוסדת, אוקראינה שהילס פוליצאי, משטרת עזב אוקראינית. אני לא רוצה להכניס אתכם לוויכוחים סוערים שמתנהלים עכשיו באוקראינה. זה סיפור בפני עצמו על חלקה של המשטרה האוקראינית באותם התהליכים האלה. ובכן, הם הפכו לזרוע, הייתי אומר, לכלי עזר קטלני בעיני בידי הגרמנים לטיפול בעיקר בנו, אבל לא רק בנו. גם בפולנים. גם בפולנים, לאוקראינים, כל המשולש הזה שאנחנו מדברים באזור הזה, פולני, יהודי, אוקראיני, הוא מאוד מאוד מורכב. וכך הלאה אומר בצורה כזאת שהם השתתפו, יש לנו הרי דיווחים בלבוב בארכיונים, כאשר יש לכל משטרה יש תחנה
במקומות שאני אומר שהם מדווחים, היום יצאנו להשתתף בפעולה נגד ז'ידיו, הם מדברים נגד היהודים וכך הלאה, וחיסלנו 200 וכך הלאה באוקראין, שטוק, אתם יודעים מה זה שטוק? חתיכות, לא, יחידות, בקר, סופרים בקר או משהו, או דברים אחרים, לפי יחידות, ובזבזנו על זה כך וכך כדורים. אז יש כאלה שמכחישים את זה, או מקטינים את זה, ויש כאלה בין חוקרים, גם אוקראינים, שמודיעים בזה. אחר כך, הרי נוצרו גם יחידות אוקראיניות נוספות. הבן של המצילה שלנו התחיל להופיע, שבהתחלה היה כזה בחורצ'יק מתנדב עם האופסקה, במשך הזמן הוא התחיל להופיע בגורסלב במדים שחורים. היו אלה יחידות אוקראיניות אחרות במבנם. אתם מכירים את הסיפור של דמניוק, המבוגרים, שהיה כאן משפט כאן נגד אחד כאלה, שהם עבדו כבר בתוך מחנות, מחנות מוות, מחנות עבודה מסוימים שהפכו למחנות מוות. אזור של דיסטריקט גליציה, אזור של הלבוב, הופך לחלק של גנרל גוברנמנט שמרכזו בקרקוב. מה זה היצירה האדמיניסטרטיבית הזאת? אלה שטחי פולין, חלקים משטחי פולין, לא כולם. משום שהגרמנים הוציאו חלקים של ורטגאו באזור לוץ' ושיפחו את זה ישירות לגרמניה, הוציאו למשל לאזור של ביאליסטוק והפכו את זה בצירק נפרד, אבל החלקים המרכזיים, כולל ורשה, קרקוב, מרכז פולין, ובאחד באוגוסט 41 מצרפים גם את אזור של, אנחנו אוהבים את הביטוי הזה, גליציה המזרחית. הכוונה היא לשלושה וויבודסטווה, לשלושה מחוזות, לבוב, סטניסלבוב וטרנופול. היום סטניסלבוב, אל תחפשו במפה. זה איוונו פרנקובסק, איוונו פרנקובסק, אל תחפשו, נדבורנו זה שמה. אבל, ואז חלים עלינו, תהליך ההשמדה אצלנו מקובל להגדיר כמודל פולני. מה זה קרא מודל פולני? בניגוד למה? למודל הסובייטי שקצת מזרחה, ששמה כל, כמעט כל תהליך של השמדה נעשה במקום, בבייר, ואין מקום. זה כולל גם במידה מסוימת את וולין. אצלנו, אנחנו מודל פולני. מודל פולני שיש בו גם רצח במקום, אבל חלק גדול של השמדה מבוצע בבלז'ץ ובמקומות אחרים. מבחינה זאת. עכשיו, בסתיו 41 מופיעה הודעה על הקמת גטאות, סתיו 41. במקומות מסוימים, ואם אתם חושבים שהמערכת הגרמנית הייתה משומנת ומתואמת ומדויקת, אני רוצה לאכזב אתכם. היה בלגן גדול. סתירות שנבעו מכל מיני שיקולים. אין תיאום בין משרדים בתוך המשרד המרכזי לביטחון הרייך, אין תיאום ביניהם תמיד. לצערנו, התיאום הופיע כשהיה צריך לטפל בנו. אבל גם כנס היו כל מיני דברים. ואז, למשל, בלבוב, הודעה על הקמת גטו ומסיימים אפילו אזורים מסוימים. ומתחיל תהליך איטי של יציאת יהודים מאזורים שלא נועדו לגטו, לאזור הגטו. תהליך הזה איתי הופסק, בחורף הופסק, 41-42,
הוא לא נמשך באינטנסיביות, לא נמשך עד לקיץ 42. שואלים, מדוע? מה יש? הפסיקו כבר את התהליך של גטואיזציה? סיבות רבות. משום שהם למדו, מניסיון שהצטבר בשטחים אחרים, שהדבר הזה כרוך, למשל בתופעה, שכדי שאנחנו נוכל לעבור של אזור הגטו, צריך לפנות שם את האוכלוסייה המקומית שיושבת שם. יש נימוק של טיפוס, של מחלות. כל הנדידה הזאת היא למה היא תגרום להפצת מחלות, גם בקרב אוכלוסייה לא יהודית. איך להשתלט על זה? הוא מתפתח דפוס כזה, הוראה עמומה כזאת, ולא עמומה אפילו תוך ציון מקום אלען, בסופו של דבר איפה יוקם גטו. זה לא בוצע, והם החליטו לעשות אחרת. אנחנו נקטין, נשמיט, אני אומר נקטין, אבל כוונה למה? להשמדה. נקטין את האוכלוסייה היהודית בחלקה הגדול, ואז את האוכלוסייה הנוספת נתחיל לרכז בגטאות. הוראה על עונש מוות לאוכלוסייה הלא יהודית שסייעה ליהודים הופיעה, הם הרי גם אם חוקים קיימים הם שולפים אותם בסיטואציה שמתאימה. עד לקיץ 42 לא הייתה תופעה כזאת של הושטת עזרה ליהודים לתקופה ממושכת. מתי הצורך למצוא עזרה לתקופה ממושכת? כאשר התהליך של השמדה נכנס לשלב האחרון. עד אז גילויי הצלה שלנו היו מפוססים על כך שאנחנו מוצאים איזשהו פתרון לשלושה, ארבעה, חמישה ימים כשיש אקציה. אצלנו, כשלמדנו את זה, שזה פועל בצורה כזאת, בנינו את המחבור הראשון שלנו בקיר הכפול מתוך ההנחה שאם, לפעמים זה הפתיע אותנו, איש לא הודיע לנו מראש שתהיה אקציה ותתחילו להסתתר. אבל פיתחנו חושים, למדנו שיש שקט, במרכאות, זה עבודת כפייה, זה רצח ספורדי, זה מחלות מרעב, וכל הדברים האלה, אבל כשיש אקציה, מסתתרים לשלושה ארבע ימים, לא תפסו אותו, מי שהיה לו מסתור, מחבוא, טוב, והיה לו יותר מזל מי לא יודע מה, אז חיכינו ואמרנו, עכשיו יהיה אולי תקופה מסוימת. התופעה הזאת של הוצאת, הייתי אומר, צו, שמי שמחזיק ילדים צפוי גם הוא לעונש מוות, הוא הופעל יותר מסתיו 42, כשתהליך החיסול הגיע לשלבים אחרונים. ואז הבנו דבר אחד, זה לא עניין בין אקציה לאקציה, אלא זה אקציה פרמננטית. כל מקרה בתקופה הזאת שגילו שהייתה משפחה אוקראינית פולנית שהחזיקה יהודים, הייתה צפויה לעונש מוות שלא בוצע בכל מקרה. לעתים הסתפקו בכך שלקחו את המשפחה הזאת ושלחו אותה לאיזה מחנה עבודה או משהו כזה. אבל יש גם הוצאות להורג. אבל ברוך נחזור לגטו. ורק אחרי אקציה, זה יהיה גל של אקציות ברוב הקהילות בגליציה המזרחית, אוגוסט, אקציה גדולה בבורסלב, ואקציה גדולה בדרוכוביץ'. 42. קיץ 42, ואוגוסט זו האקציה המרכזית. אצלנו הוציאו ארבע, בבורסלב 4.5 אלף יהודים,
בדרוהוביץ' 3,000 או משהו כזה, זה כבר הכתובת הייתה, לא ידענו כמובן, אנחנו היום חכמים אחרי מחקרים לבלז'ץ וכך הלאה. באקציה בבורסלב, 4.5 לרכבת ללבוף, לינובסקה, משם לבלז'ץ, כמה מאות נרצחו תוך כדי חיפוש, תוך כדי אנשים בורחים, נמלטים, יורים בהם. אז כמה מאות אנשים כאלה בבורסלב על יד בית המטבחיים ובדרוהוביץ לברוניצה. לעתים גם שמה עשו במקום עוד סלקציה והשאירו כמה מאות אנשים לעבודה, ואת היתר בתחנת רכבת קלפרוף, אם הייתם בלבוף, שם התחנה צנועה קטנה עם שלט קטן קלפרוף, משם 600,000 יהודים מכל האזור הזה. אבל אני חוזר לגטו, ואחרי אנחנו נמצאים איפה? אנחנו נמצאים באוגוסט 42, מסתיימת אקציה, וניתנת עכשיו הוראה מחייבת להקים גטו. בבורסלב. והגטו הוקם בשני מקומות, ופה יש אי דיוקים. יש איזה, לא הבאתי את המאמר, יש אי דיוקים. גטו אחד, לי קשה להגיד, אני מודה, אם פוטוקי, חלק מפייסקה יותר, אם זה צפונה, בואו נניח שזה צפונה. גטו אחד הוקם בפוטוקי, שכונה, בדרך כלל אלה שכונות מוזנחות וכך הלאה, ופחות מדברים על כך שהיה גטו שני בוולנקה, בבסיפה, גם כן מעניין מאיפה השם הזה, מה היה, בבסיפה היו אלה טילים כאלה של חומר שהצטבר אחרי שהוציאו את החפירות של דונק, של שעבה וכך הלאה, אבל הבסיפה האלה בנו שריפים כאלה, זה כבר מה שאני כרגע מספר, שייך כבר לחיי היהודים לפני המלחמה. והייתי היום רוצה, אחרי שאני אגמור עם גטו, ופחות או יותר להכניס סדר לעניין של הגטו, לחזור בכל זאת קצת לחיים יהודים לפני המלחמה. בואו נחלק לנו את השיחה ככה. יש הוראה, ואנחנו שניצלנו באקציה של אוגוסט, מצטבים לעזוב את הבית, זה לא רחוק, 500 מטרים, ולהגיע לגטו ובסטה. גטו הזה לא היה מוקב, לא בחומה, אלא גדרי טייל עם הרבה חורים, זאת לא הייתה בעיה. אלא מה הסתבר? שאם לנו מושג גטו באזורים אחרים, היה אזור שבו לא מקום לגטו כמו בימי הביניים לקיום יהודי, זה היה גטו שגבלס הגדיר אותם כארונות מתים, אבל בכל זאת במערב פולין גטאות התקיימו כמה חודשים ואפילו שנים. פה באוגוסט 30-42 המטרה הייתה לאסוף את שרידי הניצולים במקום אחד כדי להקל על המשך השמדתם. ואנחנו נמצאים בגטו חדש בבסיפה חודש ימים, סוף ספטמבר מתחילה אקציה. מבחינת המשפחה שלנו, לגבינו, אבל זה לא המרכז של השיחה שלנו היום, מאז אנחנו מצאנו פתרון, ומצאנו שכנה שהייתה מוכנה להחזיק אותנו, ואנחנו מסוף ספטמבר, ראשית אוקטובר, יורדים מתחת לפני אדמה, פעם ראשונה לקיר כפול ואחר כך לפבניצנו. אני כבר מתבלבל עם המרתפים. עד לאוגוסט 44, אבל זה סיפור נפרד.
מה קורה עם אחרים? מתחילה אקציה שיש בה לפעמים איזושהי רגיעה ליומיים שלושה, אפשר לקבל על גל של אקציות. ואלה שנשארו בשני הגטאות גל של אקציות. במקביל לזה, באותה תקופה, מוקמים מחנות עבודה ששם מרכזים כוח עבודה שלפי הערכתם היה נחוץ להפעלת, להשתמש בהם במפעלי הנפט. זה סיפור בפני עצמו. מי הולך למחנות האלה? לקושרי. קושרי זה קשר קטיני. כן, מי הולך לשם? יש סלקציה. כמובן בעלי כושר לעבודה. אבל יש ניסיונות להכניס לשם גם משפחות וילדים. את מי צריך לשחד כאן? כאן נכנס סיפור מאוד קשה, לא של היודנראט, לא לבלבל בין יודנראט שבראשו עמד הרץ, מיכל הרץ, שהוא ברח באותה תקופה. פה פועלת כבר ולק איינשטיין פועל כאן. כאן פועלת כבר המשטרה היהודית בגלגולה הקיצוני וכך הלאה. אבל מה קורה עם הגטו? ובכן, שני הגטאות האלה ברובם עד לתחילת 43 מתרוקנים מיהודים. מה נשאר בכל זאת? ועד שאלת שאלות כאלה. נשארו גם בשטח של הגטו כמה בתים שגם בהם ריכזו בעלי מלאכה שהיו נחוצים למשק הגרמני. ואין גטו, יש מחנות עבודה, ובשטחים אלה של גטו לשעבר מופיעים עוד כמה בתים יהודיים שבהם מרוכזים כמה עשרות בעלי מלאכה שיוצאים כל בוקר בליווי משטרה אוקראינית למקומות עבודה. לקבל אישור שכאילו מעניק חסינות מסוימת, זה היה דבר גדול. לפעמים התחשבו בזה ולפעמים לא התחשבו בזה. באביב 43, מאי-יוני, חוסלו באזור הזה כל הגטאות, שרידי הגטאות. זה בלבוף, בדרוכוביץ', במקומות אחרים, והיהודים שעדיין נשארו בחיים, נשארו רק במחנות העבודה. שבכל מקום מחנה עבודה נשא אופי אחר, שהפך במשך הזמן, לפחות ככה זה בלד יותר בלבוף, ובורסלב היו צריכים את האנשים האלה, אז תהליך החיסול היותר איטי. וזה כאן סיפורים על גבי סיפורים, יוצאים לעבודה, יש מפקדים, יש מצות אחרי ילדים שמסתתרים שם, וצריך לתת שוחד לוולק איינשטיין ולאחרים שיתנו, לא יחייבו להם לצאת החוצה. והיו מנהלי עבודה יותר ליברליים, שגם כן עצמו עיניים ולא שמו לב וכך הלאה. באותה תקופה מתפתחת עוד תופעה אחת, שמנצלים את העובדה שיוצאים החוצה מאותם מחנות העבודה, יש לנו שם חלקים שונים, ומנסים להגיע ליער ולהכין בונקרים, כי ידעו שזה עניין של עוד משהו. מה זה ידעו? ידעו שהצבא הסובייטי מתקדם, שבסופו של דבר גרמנים יסוגו מכאן. אז ניצלו את העובדה שיצאו לעבודה, ושניים שלושה איש שנוצרו התקשרויות כאלה לא חזרו למחנה, ומנהל עבודה שהיה גם פולני, או שהיה מחמיר ולא הסכים, והיה פולני שיותר הסכים, הם נשארו ליום יומיים בתוך היער, בנו שם את הבונקרים,
זה לא תופעה המונית, אבל מעניינת, הכינו שם גם מזון וקצת מים, בתקווה שאם יגיע חיסול סופי, הם יצליחו להימלט ולמצוא שם. וכמה עשרות מיהודי בורסלב, עם שחרור העיר בשבעה באוגוסט, דוד שלי, דוד שייה, הופיע, והופיע איפה היית, אנחנו יצאנו מהמרתף שלנו, והוא הגיע מבונקר כזה, משם. זה היה אוגוסט, בורסלב לפני המלחמה, רבותיי. מה זה בורסלב? בורסלב לפני המלחמה זה קשת רחבה של תופעות. אם את שאלת אותי, אם היו חיי קהילה בבורסלב, אז אם קהילה יהודית בורסלב, אז אני רוצה לומר ש אם מישהו משמיע הערה כזאת שהוא לא הכיר ובשבילו חיי קהילה, אני מקווה שאני לא פוגע באף אחד מכאן. היו בבורסלב גם יהודים משכילים. אני לא מגדיר אותם כמתבוללים. לא, המושג הזה של אסימילציה הוא קיים, אבל אסימילציה זה כאשר אדם כבר נוטש את הערכים הלאומיים שלו ומאמץ לאט לאט ומתקרב עד לגבולות די מסוכנים תרבות אחרת. יש בבורסלב מה שנקרא יותר קולטורציה, זאת אומרת שומרים על יהדותם וכל בסדר, אבל בהתנהגותם הם כבר שונים מרוב רובה, הם אינטליגנציה, הם מקורבים לחוגים פולניים וכך הלאה, מדברים פולנית יותר טובה מפולנים עצמם וכך הלאה. יכול להיות שאם יש הערכה כזאת ואת נתקלת, היא אופיינית לחוגים האלה. אבל רוב רובו של הציבור היהודי, רבותיי, מה לא היה שם? מפלגות פוליטיות מקצה לקצה. מקצה לקצה, ציוניות ולא ציוניות. בין המפלגות הלא ציוניות בולטת בונד. הבונד בולט שם. דוניה, השומר הצעיר, דרור, ביתר, יש לכם ככה. בבחירות להסתדרות הציונית, וזה, כולם מצביעים שם. יש לנו נתונים על זה. אני אחר כך אראה לכם את הספר שחלק מכם מכיר אותו ועדיי וכך הלאה. יש בית יהודי, דום ז'דובסקי, שבו מתקיימים, הוא במרכז העיר, הוא במרכז, הבית הזה היום עומד שם על יד הדואר הראשי. בית יהודי בנוי מלבנים, אדומות כאלה, ושם מתקיימים אירועים תרבותיים. יש תזמורת במקום, ויהודים הרי בתזמורת לא הייתה בעיה למצוא תזמורת. מגיעות הצגות לרוב ביידיש או בפולנית למקומות כאלה. יש קולנוע שהוא גרז'ינה שהוא באופיו סרטים פולניים עם גוון כזה לאומי, אפילו קצת לאומני, שוביניסטי. בולנים. אני לא בטוח שיהודים התלהבו, אולי אני הלכתי לגרז'ינה גם כן. לסרטים טובים הלכתי לגרז'ינה. את הסרט היהודי אידל מטפידל, מכירים את זה? כן, זה אחר כך הופיע, ראיתי שם, ביידיש, יופי של סרט. מערכת היחסים בין יהודים ולא יהודים היא מעניינת. לפי א', לפי מפגשים במקומות עבודה, יהודים מוסקים בתעשיית נפט, ממלאים שם תפקידים מסוימים, בעלי חשיבות, קודם כל, כל החלק המנהלי, ניהולי של תעשיית נפט וכך הלאה, מנהל חשבונות ועוד,
היה בבורסלב בית כנסת קסירר, מה זה קסירר? לקופאים שהיו עסוקים בתעשיית נפט, היו משלמים כל חודש משכורות. אז זה היה, יהודים חלטו והם בנו לעצמם בית כנסת שלהם אפילו. יהודים עוסקים בהשקת תנורים, מסיקים, נו, וככה. צילה, צילה גרין, אבא שלה, היא איננה כאן איתנו, צילה, לא. אבא שלה היה מסי. הנהלת חשבונות, אבל גם בדונק, זה לא נפט, כי בנפט, הסבא שלי עבד שם למטה גם כן. הרי הרכב הדמוגרפי של היהודים שלנו בבורסלב, הוא היה מעניין ביותר. רופאים, עורכי דין, מסחר, אני לא רוצה להלעיט אתכם עכשיו במספרים, יכולתי לתת 30% של מה שנקרא המסחר ומלאכה, זה היה בידינו. אם כי ככל שמתקדמים שנות ה-20, שנות ה-30, המדיניות של הממשלה הפולנית נגד בכלל מיעוטים לאומיים, גם אוקראינים וגם נגד היהודים, הייתה לעצר את צעדינו ולתת עדיפות ותמיכה לסובסידיות למסגרות פולניות. אם אצלנו ברחוב הזה שמתחיל, אנחנו גרנו על הגבול בין טוסטנוביצה ובולנקה, אם אני הולך לכיוון של מרכז העיר יותר, היו שם חנויות יהודיות, מי תשאלו אותי, אני לא איש כלכלה, איך הענף הזה של חנויות מכולת למשל התקיים כשכל בית שני שלישי הייתה חנות? מי היו הלקוחות? איך הם התקיימו? זה תשובה הזאת יש לחפש בתולדות עם ישראל. כאן יתקיימו מי שיותר, מי שפחות. אבל פתאום מופיע באמצע סופרסל, אני משתמש במושג, פולני. סופרמרקט. סופרמרקט, פולני, בבניין גדול, עם סובסידיות, שזול יותר. אפילו הקליינטורה היהודית יכלה שם לקנות אפילו יותר או משהו שלא היה, ויתרה על, על, על הסולידריות היהודית והלכנו לשם. היו גזירות, שוב אני נותן, כדי להתקיים, לנו הייתה חנות, אני, לא היינו, אתם מכירים את הביטוי, לא היינו משפחת גרף פוטוצקי, מכירים את הביטוי הזה? לא, חיינו בצורה מאוד מאוד מכובדת וכך הלאה. אבל כדי להתקיים היינו צריכים לגלות יוזמה. אז כל הזמן היה, ואני כילד זוכר, השלט היה סקלפס פוז'יבצ'ים, מכולת, מכולת פשוטה, ישראלית, יהודית. אני רואה פתאום יום אחד, אמא הייתה זאת, הייתה הוסיפה שם מוצרי בדים, בוולנה. מצאו להרחיב את האפשרויות להתקיים, אז הוסיפו עוד משהו כדי לאפשר עוד. תשאלו ודאי מי הייתה הקליינטורה שלנו? הקליינטורה שלנו הייתה בעיקר פולנית. פולנית. משום שאוכלוסייה אוקראינית בשולי, ככה בפרברי בורסלב, הייתה כפרית, חצי כפרית כזאת. ויום אחד אני רואה עוד שם אחד על השלט שלנו. טובארה קולוניאלנה, אתם יודעים מה זה? מוצרים יבוא מקולוניות. מה אנחנו, איזה קולוניות, איזה פה. אבל, מה זה אומר? בכמה צנצנות, אמא החזיקה קקאו, קפה, תבלינים אחרים וכך הלאה, כל זה כדי להרחיב עוד יותר את הבסיס הכלכלי לקיום שלה. והקיום שלנו היה מבוסס על כך שכשנגמרה פרצה המלחמה וכל הסיפור שלנו
לא רק שלנו, של כל יהודי בורסלב, קיבל אופי אחר עם הכניסה הסובייטית, וכדאי להגיד כמה מילים על השנתיים האלה של התקופה הסובייטית. אבא שלי נשאר עם, עם קצת מה שנשאר מהחנות, וספר גדול כזה של החובות של, של, של הקליינטים שלנו שלא שילמו לנו. כי למה? כי אני זוכר שיחות, היה בא פולני שהיה צריך, לקח בהקפה, היה צריך בראשית החודש לשלם, הוא אמר, אין לי, פה, אדון וייס, תקבל וקסל, אתם יודעים מה זה וקסל? שטר. אבל שטר צריך לפרוע את השטר. אז הוא בא ואומר, ככה חיינו. אבל באופק היו עננים. באופק היו עננים, כי אנחנו הרגשנו, אני כילד, אבל לא רק כילד, אני סיפרתי אולי למישהו כבר כאן, אנחנו היינו הולכים מהבית שלנו לבית ספר פולני מספר 4, בוליצה ז'לונה, בבוקר אני ואחותי, ואחר כך גם שבח, אחי, הצטרף אלינו יותר מאוחר. בדרך היינו אובייקט של, של גילויים אנטישמיים. היו עוצרים אותנו, ואתם יודעים שליהודים יש איזה כאילו קושי לבטא אותיות גרוניות. אז הם המציאו משפט ארוך וחייבו אותנו להגיד, נגוז'ה, הררה, צושטה קגו, איפה שיש הרבה ער, כדי, אתם לא שלנו, אתם, מי יודע אתם? או שהיו לפעמים אומרים לנו, ז'יג'י דו פלסטיני, האמינו לי. אני לא ידעתי מה הם רוצים ממני. הם כנראה לא ידעו, אבל שמעו את זה בבית, אמרו. והיו זורקים אותנו כדי לעבור בגשר קטנצ'יק למים. אנחנו למחרת התארגנו וזרקנו גם אותם למים. ואחר כך ישבנו באותה כיתה, רטובים על אותו ספסל. אני באותה תקופה נזכרתי בסוף בוז'ה נרודזניה, סוף השנה, חוק המולד, שהיינו יחד איתם ושרים קולנדה אצל, אצל, אצל השכנים הפולנים. וגרנו, אנחנו כאן, על ידינו משפחה אוקראינית, באותו בית סמוך, בית אחד, שתי משפחות, פולניה, בערבוביה כזאת וכזאת. הייתה לנו בבורסלב קבוצת כדורל קדימה, בלתי רגילה, חזקה מאוד, והיה שלץ פולני, אני ירושלמי, אני לא ספורט, אני לא מקשיב לפעמים, אבל לירושלמים, אם יש לא דרבי, אלא משחק בין ביתר לסכנין, תתארו לעצמכם מה קורה פה, והיה מתח, היה מתח, ומתח היה מה שלא היה, ניצחנו, אז קיבלנו מכות. הפסדנו, גם כן קיבלנו. היו מספרים שם סיפורים שהשחקנים הפולניים, תוך כדי משחק, שצריך לכבד חוקי ספורט, היו מחזיקים שפילקי, היו סיכות כדי לדקור את השחקן היהודים רבותיי. וככה, בקיום יהודי אופייני, לשתת ליהודי ולא אופייני, כי לנו יש נפט, ותעסוקה שלנו, של יהודים, חלק קשורה בתעשיית נפט, שזה או לא אופייני, לא אופייני לשתת ליהודי, בגלל זה גם דרוהוביץ' וגם בוריסלב, והמציאות, וגם סקודניצה, מרז'ניצה, ועוד קצת, ושם איפה שהיה מלח אצלנו, סולץ ואחרים, בגלל העובדה ששם יש אוצרות טבע ותעשייה הזאת, החיים היהודים היו קצת שונים. בגלל תעסוקה, מערכת היחסים בינינו לבין השכנים אוקראינים ופולנים. אבל כל זה מסתיים באחד בספטמבר 39. ואחד בספטמבר פורצת למלחמה. אנחנו למה מחכים? אנחנו הילדים. התחלת שנת הלימודים.
עוד הספקנו בקיץ לצאת לאיזה כפר פוטבוז'ה, למה שנקרא קייטנה או משהו, חוזרים הביתה. ובמקום צלצול פעמונים בבית הספר, מכאן קיבלנו הפצצות. והפציצו, כי הפציצו, אבל קחו בחשבון, היו הפצצות של גרמנים על פולין, אבל בזהירות כדי לא לפגוע בתעשייה, משום שהם ידעו את זה תוך יומיים שלושה שהמדינה פולנית מתפוררת, כדי לא לפגוע, כי זה ייפול אחר כך בידיהם, אבל היו הפצצות. הפצצות היו בעיקר על פסי רכבת, על תחנה, כדי להקשות לפולנים, לסגת. והשבוע הזה הראשון שדרך בורסלב באזור הזה לראות את המחזות האלה של הצבא הפולני מתפורר ללא סדר, בורח לכיוון של הגבול הרומני, ואנחנו יודעים שהקיומנו, כי בוא נעזוב כרגע את פולין של אותה מדינה פולנית שתוך שבועיים התפוררה לגמרי, רק ורשה החזיקה מעמד שם שלושה שבועות. לנו ליהודים מחזה כזה אומר שבמצב כזה של תוהו ובוהו אנחנו אובייקט פגיע לכל אפשרות כזאת. אי שקט. וב-12 לחודש לספטמבר הגרמנים אצלם, ביקור ראשון של גרמנים. במשך 10 ימים שהיו אצלנו היו פגיעות, תפסו יהודי עם זקן, גילחו אותו, מרתו את השערות האלה. תפסו יהודים מי עשה את זה? ורמאכט. כדי שתביני, כי יחידות אחרות של גסטאפו ואחרים, הם תמיד באו אחרי שצבא כובש את זה. כאן כרגע יש רק ורמאכט. ואם יש ניסיונות, ואני אומר לכם כחוקר, להציג את ורמאכט שלא נטל את חלקו בפרעות נגדנו, אז עם זה אנחנו כבר מתמודדים. וטעמנו את זה 10 ימים את אלה. ומתקרב, אנחנו יודעים משהו, לא יודעים משהו, הסכם ריבנטרופ מולוטוב, איפה יהיה גבול, שומעים שב-16 לחודש מולוטוב מודיע שאנחנו נכנסים גם כן, הצבא הסובייטי, לשחרר את מעמד הפועלים, הפולני וכך הלאה. ואני לא, אם נשמע, אני נשמע קצת ציני, אני לא כל כך ציני. משום שלשאלה שלך, האם יהודים הרגישו הקלה מסוימת עם בואם של הסובייטים, צריך להגיד שכן, הקלה מאורה בחששות. איפה הקלה? שבין שתי אלטרנטיבות, כיבוש. אני לא רוצה כבר עכשיו להשמיע כאן איזה שהן הערכות לגבי הבדל בין הכיבוש הזה לבין גרמניה הסובייטית. לא רוצה. כי בשבילנו, כשביום כיפור, בערב, כשיהודים כבר לא נכנסים, הגרמנים אצלנו, לבית כנסת, לא רוצים להיות מרוכזים, אבל פה ושם עוד התפללו והיה מניין והגענו. סבא שלי הגיעו לתפילת נעילה, שזה סוף של יום כיפור, מטרוסקביץ, והדרך מטרוסקביץ אלינו מופיעים הטנקים הסובייטים הראשונים. וידענו לפני זה שהיו שמועות שהאוקראינים מכינים משהו נגדנו, פוגרום. שמועות, זה לא ניתן לבדוק, אפשר רק לציין, כי חוקר, אני צריך להיות זהיר, לא להגיד, צריך להגיד מה מבוסס, מה שמועות, אבל גם לשמועות יש משמעות.
והנה הצבא הסובייטי מופיע אצלנו. ותוך יומיים שלושה הגרמנים נסוגים, מגיעים לאזור של פשמש, יש שם נהר סן, שזה הגבול בין האזור הסובייטי לבין הגרמנים. וסובייטים אצלנו עד 1 ביולי 41. על השבוע הזה, בין פרוץ המלחמה ב-22 ביוני עד להופעתם, עד לבריחתם של הסובייטים, על זה אפשר גם כן לספר סיפורים שתבינו מה קורה. פורצת המלחמה, נכון? אותנו חינכו במשך שנתיים שברית המעצות היא מעצמה, שהיא תוך שבוע תעביר את המלחמה על שטח הגרמני. אנחנו רואים עובר יום, יומיים, ניתנים צווי גיוס לצעירים לצבא, נכון? יש מלחמה. שלושה ימים אנחנו רואים אי שקט. אנחנו רואים התחלה של יחידות צבא אדום נסוגות באי שקט. אבל לא יודעים. אנחנו עוד לא יודעים מה קורה פה עד הסוף. היו מקרים שצעירים קיבלו צו גיוס ללשכת הגיוס, באו ללשכת הגיוס, לא מצאו שם כבר פקידים. שרזו את המזוודות כדי לנסות להימלט. עכשיו, בפני ציבור יהודי, הרחב, שאלה של מה שנקרא אחר כך אבקואציה, הייתה ריאלית? כשאותם כדי המנגנון הסובייטי, מפלגתי וכך הלאה, שידעו שהם יהיו האובייקט הראשון כשגרמנים יגיעו, חיפשו דרך נסיגה. הייתה רכבת אחת בתחנת הרכבת שבה ניסו אותם הפקידים, אנשי המנגנון, הרי במקום היו גם אנשים מהרוסיה הסובייטית שבאו אלינו, אבל גם מקומיים. מי שהצליח להימלט באותה תקופה מבורסלב, דמויות בולטות, היה רטנר, סגן ראש העיר, קומוניסט, סגן ראש העיר, יהודי, אדם שלפני מלחמה, אחד ה... ואני אומר את זה בכנות, גיבורים, שמפלגה קומוניסטית לפני המלחמה הייתה בלתי חוקית. הם ישבו יותר בבתי סוהר מאשר ככה, ויביליק שטראסר, שכן שלנו, שהיה גם כן פעיל בודד, הם בקושי הצליחו לעלות על הרכבת הזאת, שאני לא בטוח שהיא הצליחה להתרחק רחוק, כי היו הפצצות, וגם יחידות דסנט, צנחנים, גרמנים, כדי לשבש את הנסיגה, פעלו כבר מאחורי הגב. גם בדרוכוביץ' אותה... אותו דבר. אותו דבר. מי, זאת אומרת, על נסיגה, על מחשבה, נגיד שלו הייתי זוכר שהורים, אמא ואבא, משוחחים ביניהם, בואו ננסה לברוח. הרי זה לא היה ריאלי. אני אנסה להסביר את עצמי יותר טוב. אני יודע מהסיפור האישי מהבית שסבתא שלי והחמשת האחיות וההורים של סבא שלי, הם אנשים שברחו ממש מזרחה, ואתה מדבר על השבוע... השאלה בעצם שלך... אתה מדבר על השבוע הגורלי הזה של אחרי 22 יוני 41. השאלה שלי היא ברמת הידיעה של אנשים שידעו מה קורה, כי אמרת בהתחלה היה קצת ספק, ואז היה אי שקט, ראו את הרוסים. מה רמת הידיעה שהייתה לאנשים על הצבא הגרמני שעומד להגיע? משפחה כמשפחה הייתה לה, הגדרת תחושה. נמלטו ברכבת. רכבת, ניסו, עלו על אותה רכבת והצליחו למלט משפחה. זה יוצא כוכלה, זה יוצא דופן. צריך עוד לשאול מה הניע אותם, איך הם הבינו וקראו את המצב. זהו, זה מה שמעניין אותי מאוד. אנחנו לא יכולנו אז לקרוא, למרות שיש לנו ניסיון כבר של 10 ימים בתקופה הקודמת. למעשה,
אינפורמציה מה קורה בשטח הכיבוש הגרמני בגלל שברית המועצות הייתה אז ביחסים של הסכם עם גרמניה, זה לא הופיע בשום עיתונות, בשום דבר. אז איך, רק שמועות? מה? רק שמועות? רק שמועות, ואם מישהו מצד הגרמני הגיע לברוח והגיע לפה כי מה שנקרא פליט, המון היו, אבל לא הייתה איזושהי תחושה שאנחנו עומדים לפני שואה. ידענו שאולי, ודאי שזה לא ציפה לנו שום דבר רציני, חיובי. זה היה ברור לנו. אני כרגע מדבר שאם אתה ואולי עוד כמה מקרים שאנשים, תחושת בטן ביטוי הזה מוצא חיים בעיניי, שהם הערכות, מה זה? היו להם הערכות מודיעיניות? הם ידעו בדיוק מה עושים הגרמנים בצד בוורשה, בקרקוב, באותה תקופה. מאיפה יכולנו לדעת כשהעיתונות על זה לא דיברה? אבל הפליטים הגיעו. הפליטים הגיעו עוד כשהגרמנים גם בכיבוש שמה היו רק בהתחלה. אז הם כן הביאו איתם משהו, שזה ודאי שהמצב משם מסוכן. אתם יודעים, בין ידיעה יש איזה ניסיון, אני לא אוהב את ההתחכמויות האלה, פילוסופיות, בין ידיעה לבין תודעה וכך הלאה. רובנו, אני מדבר עלינו ועל השכנים ועל המשפחה הרחבה שלנו, ידענו שמחכה לנו אסון. לא ידענו לפרש מה, דבר שני, אפשרות ריאלית לברוח לא הייתה קיימת לרובו של הציבור היהודי. משום ש? אפילו דרכים, אמצעי תחבורה. איך? ברגל? לאן? כשהגרמנים... אני יכולה להגיד. אני באותה תקופה שהסובייטים היו, אני הייתי פיונייר. הייתה אורגניזציה כזו. אחר כך שפרצה מלחמה בין הרוסים ובין הגרמנים, מאחר ואני הייתי פיונייר, כן? אז הייתי מקורב לקומסומול ולזה, רציתי לברוח, באתי להורים שלי, התחננתי, בואו נלך. אז באו ההורים, אמרו לי, אנחנו מכירים את הגרמנים מלחמת העולם הראשונה, אנחנו יודעים את השפה שלהם, הם אנשים עם קולטורה וכל זה, וזה לא נתן לנו לברוח. ואני נורא מצטער שלא ברחתי. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. עד 41 לא היו רציחות בשטח כבוש של פולניה. הם היו מקבלים מכות, הם היו לוקחים אותם לעבודות קשות, אבל לא היו רציחות. רציחות התחילו בשנת 41. אז בואו נעשה קצת, ננסה לעשות קצת סדר. ודווקא מתקבלת כאן תמונה מאוד יפה, מאוד מגוונת גם, וכך הלאה. ותמיד צריך להיות ככה, לראות את המקרים שהם כאין יוצאים מן הכלל לא המוניים, וגם בהתנהגות של ציבור רחב יותר. אז כניסת הגרמנים אלינו לדרהוביץ', הם לא הצליחו להגיע ללבוב, היו אותם 10 ימים היו מעשי התעללות, התעללות, הם עוד במלחמה, לא יודעים, יישארו, לא יישארו שם, היו מעשי התעללות והם עזבו. על איזה תקופה? אני מדבר, ספטמבר 39, 12 לחודש, פלוס מינוס בדרהוביץ', זה הדבר, עד ל-22, 3 עד ליום כיפור, ואז הם נסוגים. זה אותו שבוע. השבוע שמתחיל ב-22 ביוני 41, ומסתיים ב-1 ביוני, זה שבוע שיש כנראה, ואתם מספרים, מקרים, קודם כל, אם אני צריך כותרת לאותו שבוע, זאת פאניקה. זאת פאניקה. חברים, זה לא דיון שמתקיים לא בפורום המשפחתי, אולי מתקיים ויש שוקלים כל מיני דברים כאלה. ויכול להיות שמישהו בעקבות
השיקול הזה הצליח גם לעלות על רכבת. ורוב הציבור היהודי, אם אני מוכן, יכול לשפוט על פי עדויות ומחקרים שעשינו, האפשרות הזאת של התפנות שהופיע ליהודים יותר מאוחר בשטחים יותר מזרחיים באוקראינה, כאן לא הייתה לציבור, לא הייתה קיימת. השיקולים שמענו, אמרו, הרי אנחנו עושים לעתים השלכה ממה שיהודים היום לאותה תקופה. האם באותה תקופה מישהו העלה לדעת שמדובר כאן בהשמדה המונית? אפילו אחרי ניסיון של השבוע הראשון ב-39. היו כאלה שאמרו, הנה זה הגרמנים שאנחנו מכירים, זה גרמנים, זה אוסטרים, זה פרנץ יוזף, אנשים מתורבתים. יכול להיות שזה פעל, ויכול להיות שהמצב שנוצר הוריד את האפשרות של, של, של התפנות מסדר היום. הרי הם הפציצו, גם הרק... היו מקרים, יש כמה עדויות של אנשים שעלו על, על, על איזה כלי תחבורה, זה יכול להיות כאן מכונית, היא נתקעה משום שלא היה דלק, אבל אפילו על רכבת, והרכבת הופצצה, והם הגיעו עד לסטניסלבוב, וחזור אחר כך לבורסלב, לגרמנים. זאת אומרת, אלה מצבים שצריך לקחת בחשבון. אלה צריך לקחת בחשבון. אחר כך לא לבלבל את זה עם עוד משהו. בתקופה הסובייטית הוגלו לשטח של ברית המועצות קבוצת יהודים. ואיזה פרדוקס. אלה הקבוצה הגדולה של פליטים שהגיעו ממערב פולין לאזורים שלנו. האזורים שלנו סופחו באופן רשמי חגיגי לברית המועצות. המדינה הסובייטית בנדיבות רבה מוכנה להעניק להם אזרחות. אזרחות סובייטית. ורובם לא מקבלים. או מסיבות שונות וכבדות משקל. לקבל אזרחות סובייטית, והיו אלה פליטים שלא באו שם המשפחות. צעירים, בודדים וכך הלאה. לקבל אזרחות סובייטית שהוא מנתק את הקשר שלו עם המשפחות ש, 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 שהיו בצד הגרמני. ואל תשכחו שאז 39-41 מלחמה בעיצומה, איש לא יודע איך היא תסתיים. למה להתחייב להיות אזרח סובייטי? אולי מלחמה תתפתח ככה שאנחנו שוב נהיה שטח פולני. לך תדע. ואנשים סירבו לקחת אזרחות, ואז בחודש יוני 1940 מעלים אותם על קרונות ומפנים אותם. וצחוק הגורל. אנחנו הסתכלנו עליהם כעל קורבנות, ומסתבר איזה פרדוקס, שהם נשארו בחיים. אחר כך קיבלנו אותם, כשהתחילו לחזור שם, קיבלנו אותם לוורשה, לליביצה, לוולבז'ך, שהיו חוזרים מברית המועצות. רפטריאציה. תראו באיזה מצבים משפחה, אדם, צריך להחליט על התנהגות. לפעמים שיקול שלו היה נכון והוא הצליח, ולצערנו אנחנו מדברים על, על הציבור הרחב, ואז מתחיל הכיבוש. ומה שאת כנראה אמרת, מה שדניאלה אמרה, פוגרום הראשון, ומתחילה את האפופיה הזאת של הכיבוש הנאצי עם הפוגרום הראשון. ואם אני רוצה ככה לסגור את המעגל עד לאחרוני יהודי בורסלב, שממחנה עבודה זה או אחר, שולחו שבועות לפני השחרור. אבל בסיפור שלך שכרגע אמרת, חידדת כאן דבר אחד.
הדילמות שבפניהם עמדו אנשים באותה תקופה. מישהו, כמו הסיפור שלכם, שאבא אמר מי יישאר איתנו, וניגן על נימה משפחתית רגשית, ומישהו אמר יכול להיות בלי להיכנס לפרטים, אבל עדיף שלפחות מישהו יברח, וזה עוד בלי לדעת מה מצפה לנו בכיבוש הגרמני. בינתיים אנחנו רוצים להודות לכל מי שעזרו בקיום של הבוקר הזה. המפגשים שלנו האחרים, המפגשים עם הדור הראשון, הם, אתם יודעים, בקבוצות הרבה יותר אינטימיות, ואז אנחנו משתדלים גם יותר ליצור את הקשרים, למצוא את המשפחות, למצוא את המידע. אנחנו ממשיכים לקיים אותם. אנחנו כמובן, הפגישה הזאת הייתה חריגה וכל כך שונה ומיוחדת ומעשירה, ואנחנו אסירי תודה. ואני רוצה להודות לך, דניאלה, על המרץ שלך ועל הדבקות במטרה, וזה כל כך חשוב. כי כל אחד מאיתנו יש לו עיסוקים פה ושם, וטוב שמישהו מדי פעם ופעם מנהל אותנו קצת.